שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשנית הזו, שיהיה לכם ולאנשים שאתם אוהבים, כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר. לי קוראים שייקה, אנחנו במפגש מספר 5 בחשבונות פיננסית. יש איזה משהו, לא? חשבונות פיננסית, אנחנו ממשיכים בנושא הערכה מחדש בכמה הדגשים. קודם כל אני לא עובד לפי סדר המחברת ברשותכם, כי אני רוצה ככה שנרגיש יותר טוב עם החלק הכמותי. אנחנו רוצים לפתור שאלה עם קרן הערכה מחדש, כשיש הפחתה לעודפים של הקרן עצמה, צריך גם להבין מה הרציונל, איך מטפלים בזה, לעבוד לפי שלבים, מאוד הדרגתי. ומעבר לזה, לדבר גם על היבטים תיאורטיים בהערכה מחדש, כי למרות שאנחנו באמת רחוקים מהמועצה, אנחנו רוצים להסתגל, ועשינו את זה בשיעורים הראשונים, גם לשאלות תיאוריה וכאלה, אם יהיו 2-3 נקודות שאפשר לפתוח שם, מה רע בזה בעצם. זהו, אז בעצם התמה המרכזית של השיעור הזה, זה הערכה מחדש קודם כל, המשך תרגול, שנית, הערכה מחדש בווריאציה, על הפחתה של קרן הערכה, מה המשמעות, למה עושים ואיך עושים, ואז עוד היבטים תיאורטיים בצורה יותר פרקטית, אז בואו נראה למה הכוונה. לטובת העניין, אני פותח כאן את הקובץ היפה שלנו, אצלכם בקובץ, כי לצערי הקובץ לא מתעדכן אוטומטית באתר, אז אני אעדכן אותו אחרי השיעור, זה נקרא אצלכם Lecture 6, לצערי, אבל אצלי, בקובץ המעודכן שאני אעלה בסיום המפגש, זה יהיה Lecture 5, ובואו נרשום פה שזה Lecture 5, כן. הצעה 5, בסדר? הפחתת קרן. עכשיו, קודם כל, לדעתי, אני צריך למחוק כאן חלק מהדברים, כי את רז נאות כבר פתרנו, נכון? אז אני אמחק את זה כדי למנוע כפילות. וואי, מה זה ארוך? אוקיי, אוקיי. תודה על הסבלנות. מה זה תודה על הסבלנות? אתם נהניתם מהשיר בחינם. תודה על הסבלנות, אלק. אבל שיהיה. עכשיו, לאחר שנהניתם הגיע הזמן לסבול, בואו נדבר, אני מדלג טיפה, בסדר? ברשותכם אני אעבור לתיאוריה בסוף, כשנהיה קצת יותר עייפים, אני רוצה כל עוד נשארה לנו חדות, לדבר על סוגיות הפחתה של רכוש קבוע. עכשיו אני יודע שאצלכם לצערי מחברת לא מעודכנת בזמן אמת, אבל אם תגללו הרבה למטה אתם תמצאו את זה. אתם תראו ממש תמונה של מכונת חימום נקניק נוספת, עם הפחתה של קרן הערכה מחדש לעודפים. עכשיו, דרך התרגיל הזה, דרך אגב, הסיבה שקצת הפכתי את הסדר, נובעת מזה שאין מה לעשות, כולנו מפיקים לקחים מסמסטר לסמסטר. אני הרגשתי שלפעמים לסטודנטים יותר נוח, במקום לחפור בתיאוריה ואז תרגיל, להציג תוך כדי התרגיל את התיאוריה ואז לשאול עליה. ואז סטודנט אומר לעצמו, זה כמו שעשינו ככה וככה, וההטמעה של חלקנו יותר טובה. אז אני מתחיל מהתרגול דווקא, נרחיב תוך כדי תנועה ונראה מה קורה. אז קודם כל, אני נותן רקע קצר, קודם נתתי אותו במסגרת התיאוריה, אבל אני לא יכול ישר לצלול לעניינים, אז אני אתחיל מרקע קצר. זה יעודכן רק אחרי שאני אעדכן את הקובץ באתר, אבל זה לא יהיה ארוך מדי, ואני אומר את הדבר הבא. בביצוע יישום של מודל הערכה מחדש, עד כה, ההנחה הייתה שהקרן, קרן הערכה מחדש, מועברת לעודפים, מתי מישהו זוכר? במועד מימוש מכירת הנכס בלבד. יופי. אנחנו טוענים, ההנחה הזו היא בהחלט לגיטימית ומותר לחברה לפעול כך. אבל היא לא חייבת. היא יכולה כאלטרנטיבה
להפחית את קרן הערכה לעודפים, שוב בקצב הפחת. נשאלת השאלה הראשונה, קודם כל, למה בכלל צריך את הדבר הזה? האם רק כדי למרר לנו את החיים? למה גם ככה, גם ככה, גם ככה? מה הקטע? ומה זה נותן לי, אם בכלל? וכמובן אחר כך, מיד לאחר מכן את היישום. אז בואו נעשה את זה. עלינו להבין בקטנה את הרציונל, למה עושים את זה לפעמים. ולפתור מאפס תרגיל רלוונטי, תרגיל רלוונטי בנושא. אוקיי. ואז אני מתחיל, קודם כל בהעברה, אולי אני אעתיק את הכותרת של התרגול, שהתרגול באמת יתחיל, רק כשהוא מתחיל. רשום כאן. תודה על הסבלנות. אז קודם כל להבין למה. אחרי זה נבין גם מה המשמעות מעבר ברמת התרגיל, ואז נחזור לתיאוריה מלאה יותר. עכשיו, אני אומר כך, אני אקח לרגע דוגמה, המחשה, דוגמה להמחשה שהיא מאוד נאיבית, בסדר? נניח, היי איש יקר, מה שלומך? נניח שיגאל, יגאל. בסדר? בעם. היא חברה עוסקת באיזה תחום? בתחום חימום הנקניק. יפה. בחברה מכונות וציוד מסוגים שונים, אבל בולטת מכונה ספציפית ענקית לחימום נקניק שיושבת בכניסה. בסדר? שהיא ייחודית מסוגה בעולם. היא למעשה מסוגלת לחמם נקניקיות למדינה שלמה בבת אחת. זאת אומרת, אם יהיה משבר בתחום הנקניק, לאן באים? היי גל. עכשיו. החברה מודעת לשווי המהותי של המכונה ולייחודיות שלה. וכדי לבטא אותו למשקיעים, היא מיישמת את מודל הערכה מחדש. בסדר? אני טוען כך. נניח שעלות המכונה 10 מיליון שקלים. היא נרכשה ב-1 בינואר 2012. היא מופחתת על פני 20 שנה, בלי גרת, בלי שיער. בסדר? והיישום של השיערוך הוא אחת לשנה. בסדר. ואז אנחנו אומרים את הדבר הנחמד הבא. כן. אני רושם, בהנחה שהשווי ההוגן של המכונה לתום 2012 הוא 14 מיליון שקלים, ולתום 2013 הוא 13 מיליון שקלים, אנחנו נבקש ונשאל פה בעצם מהן הוצאות הפחת, 14 זה לא טוב, נעשה 18, שיהיה לי חזק, מהן הוצאות הפחת בחברה, בכל אחת משנים אלו.
עכשיו, השאלה הזאת היא מאוד קצרה, היא לא דורשת את כל הפירוטים, היא דורשת עיקרון מאוד בסיסי, ודרך ההמחשה אני אעזור ואני אבין למה אני צריך ליישם גם הפקדה של הקרן. אני אומר ככה, מאוד פשוט לדעתי. בשנת 2012, לפני שהייתה הערכה מחדש, החברה רשמה הוצאות פחת כרגיל, לא? 10 מיליון שקלים, חלקי כמה תקופת הפחתה? 20 שנה מבחינתי. אוקיי. זה 500,000? תגידו לי אם לא רואים את זה. אבל זה 10 מיליון חלקי 20 שנה. עכשיו, בשנת 2013, עזבו קרן, עזבו בלאגנים לרגע. הערך העדכני לתום 2012, שהוא מהווה הבסיס במועד השערוך, מהווה את הבסיס להוצאות הפחת בתקופות העוקבות, מה הוא יהיה? יש לכם רעיון ככה מהיר לעשות את זה? זה לא לפני השערוך, אלא בשנת 2013. זה אומר אחרי השערוך. אחרי השערוך הראשון. 14 מיליון, השווי לתום 2012, שווי משוערך, חלקי מה? 19, לא? יופי. כן, זה לכל השנה. מצוין. תכף נסדר את המספר המכוער הזה. בשנת 2014, מה ההוצאה? 18 מיליון, כי זה השווי ההוגן העדכני לתום 2013, עכשיו אני מחלק את זה ב-18. במילים אחרות, מה שאני יכול לראות פה, ויכולתי לראות את זה אגב גם בשאלות אחרות, אבל בדוגמה הנאיבית הזאת זה מאוד בולט, שקרה פה מקרה קצת מוזר. מה המקרה המוזר? הגודל כאן, הגודל כאן זה הוצאות פחת. ומה זה אומר לדעתכם שהוצאות הפחת הולכות וגדלות משנה לשנה? זה אומר שאשכרה החברה הולכת להציג הפסדים, הולכת להציג עודפים שליליים, כתוצאה מכך שערכו של הפריט, מה קרה לו? עלה. שנייה, שנייה, שנייה אחת, אני לא הבנתי, אני רוצה לוודא שאני מבין את זה. אתה בעצם אומר לי שייקון, שאם יש לי פריט רכוש קבוע, שהוא שלי, והשווי שלו עולה, ועולה, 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 אז ההפסדים ממנו יהפכו להיות יותר ויותר כבדים. עכשיו, אתה יכול להגיד לי, שי, רגע, תעצור. אתה לא פתרת פה את התרגיל. לא הראית קרן הערכה מחדש וכאלה. אני אגיד, סבבה, אבל קרן הערכה מחדש לא הולכת לעודפים. בטח לא עד המימוש. אז חברה שהשווי של הרכוש שלה גדל, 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 תציג עודפים קטנים, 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 קטנים. כאילו, הכל טוב, אבל נדפקת. זה נכון גם בטינדר. הכל טוב, אבל נדפקת. עכשיו השאלה היא, למה זה כך? והתשובה היא טכנית. אם השווי עולה, ואתה מפחית משהו יותר גדול, הוצאות הפחת הן יותר כבדות, הוצאות הפחת זה כן ברווח והפסד, זה לא רווח כולל אחר, זה כן הולך לעודפים, גם אם אני לא מממש את הנכס. ולעומת זאת, עליות הערך, שלכאורה אמורות לפצות על זה, לא באמת מפצות, כי הן הולכות למקום אחר. לקרן הערכה, לרווח כולל אחר. אז רגע, בואו נרשום את זה. במילים אחרות, השווי עולה, העלייה, למרות שלא כתבתי את זה, כי זה רק דוגמת המחשה, נזקפת לקרן הון ולרווח כולל אחר, לא לרווח והפסד, לא לעודפים, אלא אם כן הייתה ירידה, אבל בכוונה אני מראה את המקרה הזה, בעוד שהוצאות הפחת שכן נכנסות לרווח והפסד ולעודפים, מתנפחות, גדלות. זה אומר שיש מצב שכשחברה
תבוא ותנסה ליישם את מודל הערכה מחדש כדי להציג מידע יותר, נקרא לזה, רלוונטי למשקיעים, שהם יוכלו לראות מה השווי, שהם יראו את עליות הערך ואולי זה רלוונטי להם מבחינה מסוימת, היא במקביל דופקת את עצמה, כי היא פתאום מציגה הפסדים, ופתאום היא מציגה עודפים שליליים, וזה מרגיש קצת מוזר. כדי לאזן קצת את הבעיה הזו, שכאילו קרו רק דברים טובים, ובסוף העודפים נדפקים, מאפשר התקן להגיד, אוקיי, אז אתה יודע מה? אני לא מאפשר לך להכיר ברווח כשיש עליית ערך, אז לא פתרנו את הבעיה הזו, אבל אני כן מאפשר לך להעביר לאט ובהדרגה חלק מקרן הערכה מחדש לעודפים. אז אמנם ברווח והפסד עדיין נדפקת, כי יש לך הוצאות פחת כבדות ועליית הערך היא ברווח כולל אחר, אבל לפחות ברמת העודפים, ברמת הרווח המצטבר, אתה לא תראה ערך שלילי, שזה כמעט לא הגיוני, כשכל מה שקורה בחברה זה רק דברים טובים. אז כדי לטפל נקרא לזה עיוות שנוצר, כאשר החברה מקטינה עודפים כתוצאה מהוצאות הפחת, בגין פריטים שערכם רק עלה, התקן יס 16 מאפשר, אבל לא דורש, להפחית או להעביר חלקים מהקרן לעודפים גם. בקצב הפחת. במצב כזה, אמנם אנחנו לא פותרים את הבעיה ברווח והפסד, אבל אנחנו מונעים עודפים שליליים שמציגה חברה רווחית שהשווי של הרכוש הקבוע שלה רק עולה. אתם מבינים את זה? קצת קשה לעקוב אחרי, אבל אתם מבינים את הלוגיקה? יש לי מלא הוצאות פחת, כל העודפים שלי נדפקו, אני מסתכל בדוח, אני רואה עודפים מינוס 4 מיליון, אני מודאג, אבל זה לא הגיוני שאני אהיה מודאג, כי החברה, הרכוש שלה רק עולה. עכשיו, זה אופציונלי ולא מחייב, כי יש חברות שיגידו, עזוב, הערכה מחדש זה רק חלק קטן מהפעילות. עזוב, נעביר את זה לעודפים כשנממש, בינתיים הכל סבבה. אבל אתם צריכים לדעת, בהתאם לניסוח בשאלה, ונפתור שאלות גם כאלה וגם כאלה וכן הלאה, איך בדיוק לטפל בקרן, ובזה מתמקד החלק הכמותי של מה שנעשה עוד מעט. בסדר? אז כרגע זה רק ברמת הרעיון. מה שכתבתי פה, אם קשה לכם להבין לגמרי איך זה נראה, אתם לגמרי אש, הכל בסדר, אבל שתדעו שאתם צריכים פשוט להסתכל על זה, ומי שהתקשה לעקוב אחריי, שרק יגיד לעצמו משפט פשוט, איך יכול להיות שאני נדפק, כששווי הפריטים רק עולה? איך אני יכול לאזן את זה? זאת ההפחתה של הקרן לעודפים, ותכף נעשה תרגיל שלם ונראה את זה בעיניים. בסדר? יופי. אז עכשיו אנחנו נלך על זה. כן, כל שנה, כל שנה. יפה מאוד, כל שנה אני מעביר מהקרן לעודפים. אז בואי נראה. אז הנה נסח התרגיל. חברה רכשה פריט רכוש קבוע, כולנו יודעים מאיזה סוג. נכון? היא רכשה אותו ב-1 בינואר 2017, תמונה. אגב, הפעם זה לא ChatGPT ולא נעליים, נכון? כולנו מכירים את התמונה הזאת מהקורס הקודם? חלקנו. מכונה של סלמור, מכונת החימום שלך בבית. עלות המכונה 50 אלף שקלים, והגיעה לחברה והפכה לזמינה לשימוש מיד באותו מועד. תחילת ההפחתה זה היה למועד הרכישה. החברה מודדת פריטי רכוש קבוע המשויכים לקבוצת המכונות והציוד לפי הערכה מחדש. הפעם תדירות השערוך היא כל שנתיים. בהרבה מקרים חברות אוהבות לשערך כל שנה או כל שלוש או כל חמש, אבל זה עניין של טעם. אם הערכה מחדש היא כל שנתיים, אז אנחנו פשוט נחשב רגיל, וכשנגיע למועד שערוך נטפל בו. טוב לדעת גם את זה. אורך רפאים השימושיים של מכונת הנקניק 20 שנה, והשיער הוא 0. יש לנו נתונים בדבר השווי ההוגן של המכונה לחימום הנקניק בתאריכים שונים.
עכשיו, הערה קטנה, שהיא הערה של מהות, רגע, לפני שאני מתחיל לפתור, יס 16 קובע שהתדירות של שיערוך חייבת להיות כזו שהיא מתאימה לתנודתיות השינוי בשווי הנכס. למה את מתכוון? כי זה בעצם סוג של ביקורת כלפי האיכות של השאלה הזו. מה שקורה כאן זה שהשווי יורד ועולה מאוד חזק, אם אתם רואים. ובגדול, התקן אומר, אם השווי עולה ויורד מאוד חזק, זה לא יהיה הגיוני לשערך אותו רק כל שנתיים. צריך לעשות את זה כל שנה, כדי לבטא את העובדה שהנכס הזה משוגע. בכל זאת לא נתווכח עם נתונים, נתונים הם כמו ארסים, ובאמת נעבוד כאן על שינון כל שנתיים, בסדר? אבל שתדעו שזה באופן כללי, יכולתי לשאול אתכם בשאלה כזו, שאלה תיאורטית. החברה בחרה לשערך כל שנתיים, הציגו נימוק או נימוקים, האם השערוך כל שנתיים הוא ראוי בנסיבות המקרה. אז היית אומר מה שאתה אומר. בכל מקרה, כרגע השאלה תיבחן ברמה הכמותית, ועם זה אני עובד. נכון, עדיף כל שנה. עכשיו, המכונה נמכרה ב-1 ביוני, ואני צריך את כל ההשפעות המאזניות והתוצאתיות בגין הפריט, ולמרות שיש פה מענה, אנחנו נעשה אותו together. ביי! Delete. עכשיו, בגלל שיש כאן הרבה מאוד שנים שזה מתסכל קצת, אתם תצטרכו מה שנקרא לאמץ את עיניכם, אבל אנחנו נתחיל מהבייסיקס, והבייסיקס שלנו נייר עבודה די סטנדרטי לפעילות שאותה אני עושה. כלומר, יש לנו בדרך כלל את התהליך המרכזי שלנו שאומר, בואו ניקח את העלות, בואו ניקח את הפחת הנצבר, בואו נוריד את ה... הפרשה עלייה, אם יש, ובוא נגיע לערך ספרים. אגב, כשיש הערכה מחדש, עלות היא לא תמיד עלות, היא יותר ברוטו כזה. חוץ מזה, בהרבה מקרים אנחנו לוקחים בחשבון את הוצאות הפחת. הוצאות מימון אין פה, כי אין כאן רכישה נדחית. מה עוד יכול לקרות לי? נכון. רווח מעליית ערך או הפסד מירידת ערך. כמובן שאני מצפה שיהיה לי גם שינויים בקרן הערכה מחדש, כאשר עלייה בקרן הערכה מחדש כתוצאה משערוך נקראת רווח כולל אחר, או הפסד כולל אחר, ולבסוף יש לי את יתרת קרן הערכה מחדש. מה שאני אוסיף זה עוד דבר קטן שלא היה לנו עד עכשיו, והוא ידבר על השינוי בעודפים כנגד הקרן. וזה יקרה גם כשנפחית אותה וגם במחירה, תכף נעבוד על זה ביחד. אוקיי. אז נתחיל מהבייסיקס. אנחנו נבצע כאן לא מעט שנים, יש לנו את סוף 2000, מתי זה נרכש? ב-2017, לא? אז סוף 2017, בסוף 2018, בגלל שהשערוך כאן הוא רק כל שנתיים, אז הרישום הכפול הזה של לפני ואחרי, אין לי מה לעשות אותו ב-2017, רק בשנות שערוך, רק ב-2018, ולכן, בסדר? לגבי 2019-2020, אותו רעיון. ונכון שיש גם את 2021 ו-2022, אבל החיים שלי גם ככה קשים, אז נוסיף את השנים האלו בהמשך, וכרגע נתמקד במעקב אחרי השנים הראשונות. ואנחנו אומרים את הדבר המגניב הבא. קודם כל, אני אקח את העלות, כמה העלות? 50 אלף זה נתון. זה נתון.
על פי נתוני השאלה, המכונה הזו מופחתת על פני כמה זמן? 20 שנה. אז אחרי שיש לי את העלות, זה מה זה קליל להגיע לפה? הדבר הבא בתור זה לחשב את הוצאות הפחת מבחינתי, זה מאוד טריוויאלי. רגע, איך אני מחשב את הוצאות הפחת אם זה ל-20 שנה בלי גרת? 50,000 חלקי תקופת ההפחתה בשלמותה, 20. יופי. בגלל שזו השנה הראשונה, אז אין לי שום בעיה להגיע פה לפחת נצבר, שזה בעצם הדבר הזה. זה לא שזה משנה לי, אבל אנחנו מציגים את זה ככה או בערך מוחלט, נכון? בדרך כלל כשאנחנו עובדים. האם יש הפרשה לירידת ערך? לא, אין סיבה. תשאירו את זה ריק או תרשמו אפס, לי זה לא מפריע. זה פחות זה. ערך ספרים 47,500, nicely done. יופי. האם לדעתכם יש לי סיבה כלשהי להגיד שיש פה רווח כולל אחר, הפסד כולל אחר, קרן וכן הלאה? ודאי שלא. כל עוד לא היה שיערוך, מיותר לחשוב על זה. עכשיו אני מגיע ל-2018, אבל אני לפני שיערוך. מהי העלות או הברוטו לפני שיערוך? אותה עלות. זה דבר אחד. אז בעצם אני לגמרי יכול פשוט להעביר את זה לפה. סיים סיים. מה לגבי הוצאות הפחת? גם הוצאות הפחת לגמרי אותו דבר לדעתי, אבל למה אני מעז לומר את זה? כי עוד לא היה שיערוך. אם אין אירוע דרמטי ברכוש קבוע, ואירוע דרמטי זה שיערוך או מכירה, לרבות מכירה חלקית, קנייה של פריטים נוספים, שיפוצים, משהו שבאמת יש לו ככה השפעה רצינית על הרכוש הקבוע, אם השיטה היא קו ישר, שיטה הנפוצה ביותר בפער, למה לא פשוט להעתיק? Nicely done. עכשיו, בתרגילים הקודמים שפתרנו, זה לא היה ככה בדרך כלל בצורה ישירה, כי כל הזמן היו שיערוכים. אבל כאן עוד לא היה, פחת ופחת רגיל, יופי. עכשיו, הפחת הנצבר גם יהיה בהתאם, פעמיים פחת, וערך הספרים קלי קלות. מצוין. זה לפני שיערוך, זה נתון עזר. עכשיו אני מדבר על הערכים אחרי שיערוך, אם תרצו, בצהוב. אחרי שיערוך קוראים לנו כמה דברים. וזה עניין של טעם ממה אני מתחיל. הדבר הראשון שאני יכול להגיד זה שהוצאות הפחת מבחינתי זה אותו דבר, נכון? אני לא מתקן אותן, אני בעצם הולך לתקן אותן רק בשנים הבאות, אחרי שיחול שינוי, נכון? אבל בגלל שהיה שיערוך, אני טוען שאם יש דבר אחד שהצלחנו להבין מהמפגש הקודם, זה מה? שערך הספרים הופך להיות שווי הוגן עדכני. אז חיצים אומרים שרשמתי את אותו נתון, ומספרים אומרים שפה שיניתי משהו, ועכשיו אני אקח את השווי העדכני. תודה. עכשיו אתה אומר, שייקה, תעצור. אם השווי עלה, אז עכשיו אתה אומר, איך נטפל בעליית הערך? וזה תלוי אם היה הפסד בעבר או לא. אם לא היה הפסד מירידת ערך שמוכר בעבר, כל עליית הערך בהגדרה תזקף לרווח כולל אחר, ותשפיע על סעיף ההון העצמי שנקרא קרן הונית. וזה המקרה שלנו פה, גייז. כל העלייה הזו היא עלייה של, לדעתי, 25,000, היא במצב שבו, לא היה הפסד בעבר, ולכן אני מכיר ברווח מעליית ערך, כן? לא, רווח כולל אחר, שי! כי זה לא אמיתי. בסדר? תמיד כשהערך עולה ולא היה הפסד, תשאלו את הרכוש הקבוע, אתה אמיתי איתי? אז הרכוש הקבוע אומר לו, אני בכאילו, אני באחר. ג'ידיל פחות הגדיל, זו הדרך. עליית הערך, רווח כולל אחר. נכון, תמיד תמיד ולעולם, עליית ערך מוכרת ברווח כולל אחר,
אלא אם כן היה הפסד שהוכר בעבר ויש לו יתרה שאפשר לגשת אליה. אוקיי, עכשיו אני אומר שהדבר הזה גם מגדיל או יוצר לי את קרן הערכה מחדש. אפשר לעשות את זה גם בשש או בשבע, אבל קרן, היתרה שלה היא מצטברת, אז אני אעשה אותה קצת בנפרד. בשנה ראשונה זה זה, ומבחינתי אין לי שינוי בעודפים כנגד הקרן, אני לא ממש מכיר את זה, אבל כפי שתראו בהמשך, זה ייווצר רק כשאני אפחית את הקרן בשנים הבאות. אז כרגע כלום פה, פה למעלה אני בהחלט יכול לשדר דברים. יש לי את הפחת הנצבר שהוא כמה? אפס. לא משנה כל כך הסדר, אבל אני יכולתי לעשות את זה גם קודם, אבל הפחת הנצבר הוא אפס. אין הפרשה לירידת ערך עדיין, ברוך השם, והעלות או הערך ברוטו יהיה בהתאם 70 גם. אוקיי? אם זה בסדר, אז בואו נראה מה קורה ב-2019, שזה הטיפול אחרי שנת שיערות. אני מתחיל בעלות ברוטו. מה עלות ברוטו, גייז? אם לא היה שיערוך ולא היה מחירה ולא היה נעליים, אותו דבר. כן. כי לא היה לי רווח מעלייה אם לא היה הפסד מירידה. בסדר? היכולת שלי להכיר ברווח מעליית ערך במודל הערכה מחדש, זה אך ורק במצבים שבהם היה הפסד בעבר, הייתה יתרת הפרשה בעבר, ואז אני עושה עליה מה שנקרא recovery. אני מזיז טיפה כדי לסדר את זה רק למענכם, ועוד רגע קטן נמשיך. אוקיי, אז עכשיו אתם רואים בסדר, העלות היא אותה עלות. עכשיו אני רוצה את הוצאות הפחת, אוקיי? הוצאות הפחת שלי הן לא אותו דבר. בואו נראה איך זה יעבוד איתנו. בואו נאמר את האמיתי איתי, תראו, הוא כאילו לא רוצה לרשום 10 בשורה אחת. בואו נראה. אם אני אעשה ככה 10, אז הוא כן ייתן לי, סתם מעניין. מוזר. איש מוזר. טוב, אז אתה אומר הוצאות הפחת הפעם תחושבנה, לפי מה? אוקיי, שייקה, הבנתי אותך. נשים את זה לפה. זה לפי ערך ספרים שנה קודמת, חלקי יתרה תקופת הפחתה, נשים לב שבגלל שחלפו שנתיים, זה חלקי 18. פופ. יופי. יצא 3889, באמת? טוב. עכשיו אני אומר, ברגע שיש לי את זה, יש לי גם את הפחת הנצבר לדעתי. פלופ. יש לי גם את העלות המופחתת לדעתי. ועכשיו, באופן עקרוני, הייתי רוצה לסיים את הסיפור ולעבור כבר לשנה הבאה. אבל, בגלל או הועיל ובשאלה הזו, ציינו בפניי מפורשות, וצריך ציון כזה, צריך לדעת, כי זה לא חובה לעבוד כך, שקרן הערכה מחדש מופחתת לעודפים בקצב הפחת, אשכרה חובה קרן זכות עודפים, אני צריך לקחת את הקרן שנוצרה, שהייתה 25,000, ולחלק אותה ביתרת תקופת ההפחתה 18 שנים, והגודל הזה הולך להגדיל את העודפים ולהקטין את הקרן בהתאמה. זאת אומרת, קבלו לאט. פה. עוד פעם, שי, מה אתה אומר? אני אומר, קח את הקרן, אחי, ולאור העובדה שאמרו שהיא מופחתת לעודפים, תחלק אותה במספר תקופות הפחת. אוקיי, ומה לעשות עם התוצאה?
להגיד שהדבר הזה, תכף נסדר אותו, מגדיל את העודפים, עובר לעודפים, אבל זה לא רק טוב, זה גם רע, כי השינוי החיובי הזה בעודפים, אתם יודעים מאיפה הוא יורד? מהקרן. זה להפחית את הקרן כנגד הגדלת העודפים. ולכן, פה ביתרת קרן הערכה, אני הולך לעשות 25, פחות הדבר הזה, זו הדרך המהירה ביותר, אפשר גם לכפול את הקרן ב-17 חלקי 18, מי שאוהב, אבל אפשר פשוט לראות בכמה היא מופחתת לעודפים ולהקטין אותה בהתאם. איך היה נתון לי שמה? הניסוח היה, בואו נראה אותו למעלה רגע. איפה זה כתוב? וואי, לא כתוב פה? לא כתבתי את זה? ממש בושה. בושה. אז אני רושם כאן כמובן. יש כאן שני דברים שנשמטו מההעתקה או מהכתיבה פה, והם, קודם כל, החברה מפחיתה את קרן הערכה מחדש לעודפים, פשוט יהיה ניסוח כזה. ועוד נתון שהוא מאוד נפוץ, זה החברה מאפסת את הפחת הנצבר בכל מועד שיערוך. תודה רבה ששמת לב. ואז אנחנו אומרים, טוב, אז עוד פעם שייקה, הפחתת את הקרן כנגד העודפים, אוקיי, אז קודם להפחית ואז להקטין את הקרן בהתאם, ומה עוד אני עושה כאן? האם יש לי הפסד או רווח מעלייה או ירידת ערך? לדעתי לא. האם יש לי רווח או הפסד כולל אחר? לדעתי לא, כי לא שערכתי, ואני יכול לעבור כבר לשנה הבאה. זה לא עודפים, זה שינוי בעודפים. השינוי בעודפים כנגד הקרן, כי יש עוד הרבה דברים שמשפיעים עליו בחברה, זה לפי יתרת הקרן חלקי תקופת הפחתה. עכשיו אני רוצה להראות לך משהו יפה. את רואה שכתוב פה 3889, הוצאות פחת, ואת רואה שכתוב פה 1389? חבר'ה, אם אתם עושים זה פחות זה, כמה זה הוצאות פחת פחות השינוי בעודפים כנגד הקרן? בדיוק 2500, אחי, אתה מבין? אתה מונע את העיוות. מה שקורה פה זה שאתה אומר, לא הגיוני שהעודפים ידפקו ביותר מ-2500, כי קרה פה רק משהו טוב. ואז אתה מוסיף ואומר, אבל עובדתית, הוצאות הפחת כן דופקות אותי כמעט ב-3800. מה מאזן את זה? מגדיל את העודפים חזרה, כך שסך הירידה בהם היא רק 2500, הפחתת הקרן בקצב הפחת. זו הסיבה. עכשיו, אני מגיע לשנת 2020, ובואו נראה מה אני יודע. אני יודע את העלות? כן. אני יודע שהפחת הנצבר יתאפס אחרי שיערוך, אבל כרגע עדיין לא. מה שאני רוצה ב-2020 זה את הוצאות הפחת. כמה הן? אותו דבר. כי עוד לא היה שיערוך או שינוי נוסף. בסדר? אתה יכול, אבל תקבל את אותו דבר, כי לא היה שינוי. הדבר הזה, בוא נעשה ניסוי. הדבר הזה, חלקי 17, בעיצוב יפה, בדיוק אותו דבר. למה? כי כדי שיחול שינוי, משהו צריך להשתנות. צריכה להיות השבחה, צריך להיות שינוי שווי, צריך להיות שיערוך. כשאני בא ל-2020, ב-2019 לא קרה כלום. אז כמו שרכוש קבוע באופן כללי בקורס יסודות החשבונאות, לא עשית כל שנה חלוקה במספר השנים הנותר, אלא לקחת סכום ורצת איתו, כך גם פה. ורק שנים שבהן תהיה הפרעה לדבר הזה, שנה עם הערכה מחדש, שנה עם שיפוט, שנה עם שינוי אומדן,
אז אתה תפעיל את התהליך בשנים העוקבות לשינוי. אז אם בשנה קודמת לא היה שינוי, אני ממשיך להפחית כרגיל, וזאת תהיה הדרך המהירה יותר לעבוד. עכשיו, בואו נראה מה הלאה. אני רוצה לבדוק מה קורה לי לפחת נצבר בהקשר הזה. אפשר לעבוד גם בסדר אחר. אבל פחת נצבר שאני עוד לא מאפס, כי עוד לא שיערכתי, זה פעמיים פחת, נכון? ולדעתי, עדיין אין לי ירידת ערך או הפרשות ועניינים, לכן ערך הספרים האקטואלי האחרון הוא זה. יופי. עכשיו לאט. אני עדיין לפני שיערוך, אל תתבלבלו. איך אני רוצה לטפל? מה הפריט הבא שכנראה יהיה בו עדכון? או, קרן הערכה מחדש ממשיכה להיות מופחתת. אין פה רווח או הפסד מעלייה או ירידת ערך, כי עוד לא שיערכתי שוב. מה שכן יהיה, זה ההפחתה של קרן הערכה מחדש, שממשיכים לבצע באופן רציף, גם בשנים שבהן יש שיערוך וגם בשנים שלא. עכשיו לאט, האם לדעתכם אני צריך לחשב את ההפחתה של הקרן לעודפים מחדש, או שאני יכול לקחת את מה שהיה, כלומר מבחינת לא לחשב שוב אותו גודל, מה שהיה. כי שוב, אתה תבצע שינוי כשמשהו משתנה מבחינת שיערוך או מבחינת השבחה, כאן לא קרה כלום. אז עד שלא יהיה שינוי, מבחינתי ההפחתה של הקרן, כמו כל ההפחתות האחרות, נשארת באותו גודל. כן, 23 חלקי 17, אותו דבר יצא. עכשיו, יתרת קרן הערכה מחדש, אני כן צריך לבצע בנחת רוח, כי היא צריכה לקטון עוד פעם בסכום ההפחתה השיטתית שלה. איזה מספר אני אעשה פה? מה פחות מה? 23 פחות 1389. Nicely done. עכשיו אנחנו באים ואומרים בצורה מאוד נעימה שאני יכול להגיע למועד שיערוך, וכולנו יודעים מה מועד שיערוך אומר. בראש ובראשונה, אני יודע שאני חייב לרוץ ולחפש את השווי ההוגן העדכני. בואו איתי, 2020, 30,000, בסדר? עשיתי את זה טוב? אוי, ישנו, שובבים אתם. בסדר? אז אני כותב כאן את ה-30,000. וואי, וואי, איזה ירידה. כמו גבר אחרי גיל 30. לא, תראה מה קורה פה. אחי, מ-62 ל-30. בסדר? מבאס. אל תגיעו לגיל 30, כאילו תמצאו תרופה שמשאירה אתכם גיל 24 כזה, 5, 7, גם טוב. בסדר? בנות אפשר, בנות אין בעיה. בנים, אומר לכם. עכשיו. עכשיו אנחנו אומרים, יש לנו כאן את הערך העדכני. איך אתם רוצים לעשות את זה? נעשה את הערך העדכני ישר? עושים את הערך העדכני ישר קודם כל, ועכשיו אנחנו אומרים, קודם כל, הוצאות הפחת, אותו דבר. הפחת הנצבר מתאפס קדחת ביל צלחת, אבל, יפה מאוד, מעבר לאיפוס של הפחת הנצבר, שאפשר לעשות אותו בסדר כזה או בסדר אחר, מה שאתם אוהבים, אני צריך להיזהר מאוד, ולא סתם לדפוק פה בברוטו 30 הפעם. למה? כי הפעם יש ירידה חדה בערך הספרים, וכשיש ירידה, מתווה הפעולה לטיפול אומר, אם יש לך שומן, אם יש לך יתרה בקרן, לא משנה
ממה נובעת היתרה, אם היא הופחתה, לא הופחתה, תבדוק את היתרה העדכנית ותדפוק לתוכה כל מה שאתה יכול, לכל היותר עד לאיפוסה. אם יש לך ירידה שהיא יותר חזקה מיתרת הקרן לאותו מועד, אתה יודע שאתה הולך לפתוח פה הפרשה. עכשיו, במקרה שלנו, בוא נראה. הירידה פה בין הערכים הללו היא מעל 30 אלף. יסבו מספר מדויק, מעל 30. ברור לי ש-22 של יתרת קרן זה לא מספיק כדי לספוג את כל הנזק הזה. לכן מה שהולך לקרות זה, יתרת קרן הערכה מחדש פה הולכת למות, כי אני הולך להכיר בהפסד כולל אחר של כמה? הפסד כולל אחר של 32? לא, 22, כי המקסימום הפסד כולל אחר זה עד לאיפוס הקרן. כלומר, הפסד כולל אחר עד לאיפוס הקרן, בגלל שאני מאפס את הקרן, היא מן הסתם תהפוך להיות 0. השינוי בעודפים כנגד הקרן, אני פשוט מעתיק אותו, בסדר? רק לטובת פקודות יומן או דברים מהסוג הזה שתעשו בקטנה בהמשך. ואז אנחנו אומרים לאט, שנייה שהתבלבלתי, מה נשאר לי פה? יש לנו כאן הפסד מירידת ערך של כנראה יש לי ירידה כלכלית של 32, 22 כנגד הפסד כולל אחר, היתרה כנגד רווח והפסד ממש ופתיחת הפרשה. בוא נעשה את זה לאט. סך הכל ההפסד הכלכלי, הקיטון בערך הספרים, הוא 60 פחות 30, 32 אלף. אבל מתוך ההפסד הזה חלק כבר שייכתי כנגד קרן הערכה או הפסד כולל אחר, אז מזה אני מוריד עכשיו את ה-22, ואני אומר, ההפסד שהוא 62 פחות 30, בניכוי חלקו ששוייך להפסד כולל אחר, הוא הפסד אמיתי. ברווח והפסד, הפסד מירידת ערך, שכנגדו מה אני פותח? הפרשה ליה. כלומר, 22, 23, אם אתם אוהבים צעדים. בבקשה. הקרן היא לא 0 עד שאני לא מוריד את ה-22. ה-1389 זה ביחס ל-23, כי בעצם הנתון הזה הוא רק נתון ביניים, בסדר? זה מה שאת מדווחת עליו, על זה את לא מדווחת, זה רק כדי שנצליח לעקוב. בתכלס את מדווחת על זה שנה קודמת, ואת מדווחת השנה שה-23 הזה ירד גם ב-1389 וגם ב-22. לגבי עלות ברוטו, זה פסטה פנה, בסדר? מה לא העתקתי? לקחתי את ה-23 מ-10,000. רגע, תגיד לי תא, כי אני לא יודע איפה אני בכלל. פה הפרשה? 23. כאן זה 23? לפי מה? עכשיו תסתכלתי על המספרים, בסדר, בסדר, סליחה. וה-23 פסטה פנה, ז'ידיל ועוד הגדיל, כל היום ז'ידיל, בלילה הוא ז'ידיל. עכשיו, יש פה עוד עניין יפה של השנה העוקבת, שהיא שנת 2021 ו-2022, כן? חיובי. נכתוב את זה, תודה לך. פקודת היומן שעוד נעשה ותעשו גם עם המתרגל בהמשך, למתן ביטוי למספר כזה, זה חובה קרן הערכה מחדש, זכות עודפים.
כן, בבקשה. אין בעיה. אנחנו רוצים להבדיל בין עלייה לבין ירידה. אם יש עלייה, כמו שהייתה ב-2018, התקן אומר, היא תמיד תלך לקרן, אלא אם היה הפסד בעבר. והואיל וב-2018 אתה אומר לא היה הפסד בעבר, כל העלייה הייתה כנגד הקרן, זה דבר אחד. אם הייתה ירידה, אז עכשיו תהיה זהיר. תשאל את עצמך, האם במועד הזה שבו הייתה ירידה, קיימת יתרה בקרן? אם כן, תשתדל לשייך את הירידה כנגד הקרן, אבל אתה לא יכול להפוך אותה לשלילית. אז במקרה שלנו, בגלל שהירידה הייתה 32, ויתרת הקרן לפני הביצוע הייתה 22, יכולתי לשייך רק 22 כנגד הקרן, וכל יתר ההפסד הלך באמת לרווח והפסד כנגד הפרשה. בסדר? בשנים הבאות, אם תהיה לי עלייה, אז נוכל כבר להתמודד עם המקרה הנוסף, שבו יש עלייה אחרי שהוכר הפסד בעבר. כי זה באמת הפיצול שלנו, נכון. יופי. עכשיו, בוא נלך ל-2021. לפני ואחרי שיערוך, בוא נראה. נכון. ה-31 בדצמבר 2021. פופ. אולי נעשה פה קצת הסתרה? נסתיר את זה כמו חבר כנסת טוב? אל תדאגו, מקווה שזה יחזור ולא יאבד לי את המשבצות, בוא נראה. Unhide, פופ, חתיך. פופ. אוקיי, אז אני עכשיו ב-31 בדצמבר 2021, ואין כאן שיערוך ברוך השם, אז איך אני עובד? קודם כל, בוא ניקח את העלות אחים ואחיות. העלות הייתה 40, אין סיבה להניח שהיא משתוללת. הלאה, מה לגבי הוצאות פחת, פחת נצבר וכאלה? יש שינוי לדעתכם? כן. אז עכשיו אני מחשב את הוצאות הפחת. למה אני מחשב אותה מחדש? שיגעת אותי. מתי אני מחשב מחדש את הוצאות הפחת ומתי אני רושם את אותו מספר של שנה קודמת? התשובה לכך תלויה ב... האם בשנה קודמת היה שינוי בפריט, ושינוי זה שיערוך, מכירה, קנייה, השבחה, לא סטידי סטייט. אוקיי, אז הואיל ובשנה קודמת, 2020, כן היה שינוי, אז ב-2021 אחשב את הוצאות הפחת מחדש על בסיס סדרת אורך חיים עדכנית. אני רושם את זה פה. מה אני הולך להפחית? את ערך הספרים העדכני. חלקי יתרת תקופת ההפחתה, אני מזכיר לכם שעברו 4 שנים מתוך 20, כן, כי השיערוך הוא כל שנתיים, והיו כבר 2 שיערוכים. ז'ידיל, כל היום ז'ידיל. עכשיו שימי לב שבגלל שהפריט ירד, אז גם הוצאות הפחת בגינו ירדו בהתאם, וזה הגיוני, זה חלק מהמשחק. עכשיו לאט, כי פה מגיע חלק מסריח. איזה חלק מסריח? אמרנו. יפה. אם אין הפרשה לירידת ערך, הוצאות הפחת והשינוי בפחת הנצבר אותו דבר. אם יש הפרשה לירידת ערך, אנחנו מפחיתים את ההפרשה בקצב הפחת, ולמעשה זוקפים לפחת הנצבר גם את הוצאות הפחת וגם את ההפחתה היחסית של ההפרשה. אז פחת נצבר שווה, אני זוקף אליו גם את הוצאות הפחת כמובן, אבל גם את ההפחתה של ההפרשה, והפחתה של הפרשה זה אומר, בואו ניקח אותה, קליק, ובמה נחלק אותה? ב-16 גם.
כן, בטח. בתקופות שבהן אני רוצה לחשב את הפחת הנצבר, אני רוצה לדעת האם הייתה לי או לא הייתה לי הפרשה לירידת ערך קודם. אם לא הייתה פה הפרשה לירידת ערך ב-2020, הפחת הנצבר היה פשוט הוצאות הפחת, כמו בקורס הבסיסי ביותר שלנו. אבל אם הייתה הפרשה לירידת ערך, אני רוצה לתת ביטוי לשחיקה שלה, כי כשפריט רכוש קבוע נשחק, הוא לא נשחק כולל ההפרשה. אז מה שאני מכניס לפחת הנצבר זה גם את הוצאות הפחת וגם את ההפחתה של ההפרשה שמוגדרת בתור ההפרשה חלקי תקופת הפחתה נותרת. כי נותרו עוד ארבע שנים חלפו, נותרו עוד 16, נכון לתום שנה קודמת. בסדר? לא חישבתי פה את היתרה, חישבתי את ההפחתה, בסדר? אם את רוצה את היתרה של ההפרשה, אז את יכולה בשתי דרכים. או שתקחי את ההפרשה ותורידי ממנה את עצמה חלקי 16, או אם את אוהבת, ואני לפעמים מאוד אוהב, פשוט לכפול במה שנשאר, שזה 15 מתוך ה-16, מה שנוח לכם. אז תהליך העבודה שלי היה פה 25 ופה 26, שיקי טיק. תכף נראה עם העודפים המתוקים. בינתיים, לפחות את ערך הספרים, יש לי ועוד איך, כי אין פה שיערוך ואין פה בלגנים. ז'ידיל, כל היום ז'ידיל, בלילה הוא ז'ידיל. מצוין. דרך שנוכל לך יהיה טובה יותר. עכשיו אני רוצה לבוא ולייצר לעצמי את ההפסדים או את הרווחים או מה עוד קורה פה. ואני מגלה שמבחינתי, בגלל שלא הייתה פה קרן בכלל נכון למועד השערוך האחרון, אין לי מה לדבר פה על שינוי בעודפים, אחי. מיותר, לא קיים. שינוי בעודפים כנגד הקרן נוצר רק כשהייתה קרן שנה קודמת, כשהיה מה להפחית. בסדר? כמו המקרה שלי, אני לא חושב כבר על נשירה במצבי. אז בואו נמשיך הלאה ונאמר. אז הפסד או רווח מירידה או עליית ערך, עוד לא שערכתי, לא רלוונטי. רווח או הפסד כולל אחר, גם לא נשמע לי שייך. פחות או יותר לדעתי סיימתי עם השנה הזו. כן, אם אין לי מה להפחית לעודפים, אז אין לי. הייתה לי רק את ההפרשה, ואותה הפחתתי כנגד פחת נצבר ראינו. עכשיו, כאן אין שיערוך. בואו נראה מה קורה ב-2022, השנה שבה החלטתם שבמקום להיות כוכבי טיק טוק, אתם רוצים ללמוד חשבונאות. נכון? זה היה פחות או יותר? סליחה? נכון? תחשבי מה זה, את עם כל הסטייל שלך, עם הכובעים וזה, תחשבי כמה כסף יכולת לעשות, במקום זה את אומרת לא, אין על דוחות. אגב, פאנפקט, לא, אני מבוגר מדי, אבל פאנפקט, קיבלתי את ההכנסות הראשונות שלי ביוטיוב בחיי. 420 שקל. עכשיו, נגן, אה? אני צריך לפרוש מהאקדמיה ולעשות רק יוטיוב. אני אעשה הרבה פחות כסף, אז זה יהיה יותר כיף, תחשוב על זה, תענה אותו לעזור. עוד מעט. כן, אה? עוד צ'אנס, בפנסיה. עכשיו, 2022 יש שיערוך, ולכן אני רוצה לטפל לפניו וגם אחריו, אם תסכימו לי. ויגאל הבטיח לעזור לי. תודה רבה.
אז אני מתחיל מהבייסיקס. לפני שערוך, האם העלות משתנה או הברוטו משתנה? לא, תודה רבה. האם לדעתכם יש מקום לשנות את הוצאות הפחת? לא, כי עד שלא היה שינוי מרתק, סיים סיים. מה אני מכניס לתוך הפחת הנצבר במצב החדש? צריך להיות פה מאוד הדרגתי. למה? כי קודם היה לנו מקרה שתמיד איפסנו את הפחת הנצבר כי שערכנו כל שנה. כאן לא. אז הפחת הנצבר אשכרה יעשה את תפקידו ויצטבר. אז אני בא ואני לוקח את הדבר הזה, אני אומר, יש לי את ה-2500 שכבר היה, תהיו איתי, ועוד מה? הוצאות פחת, ועוד ההפרשה או ההפחתה הדרגתית של ההפרשה, רבותיי, גם ההפרשה לא השתנתה בצורה משמעותית כתוצאה מאירוע, ולכן עדיין אפשר לחשב את ההפחתה של ההפרשה לפי 10 חלקי 16. עכשיו תבוא ותגיד למה, לא תיקח את ה-9375 חלקי 15, והתשובה היא אפשר, אבל בגלל שההפרשה לא באמת השתנתה מעבר להפחתה הקבועה שלה, אז זה יישאר אותו דבר. עכשיו, יגאל אמר לי, כן אני איתך, מה אתה אומר? כן, בטח, הנה. לקחתי את הוצאות הפחת, ולקחתי את ההפחתה של ההפרשה, וההפחתה של ההפרשה היא כמו שנה קודמת, כי לא היה בה שינוי. עוד לא היה שערוך נוסף וכן הלאה, שיוביל את ההפרשה להיות מופחתת בצורה אחרת. אתה מבין? כמו שאני לא משנה את הוצאות הפחת עד שאין שינוי בפריט, גם בגדול את הוצאות ההפחתה של... סליחה. את רכיב ההפחתה של ההפרשה אני לא משנה. זה ישתנה רק אחרי השערוך הבא. אבל שוב, כל פעם שזה מטריד אתכם וזה עושה לכם סלט בראש, אתה תמיד יכול להגיד, שי, לא מסכים איתך, לא נוח לי ככה, לי תמיד יותר נוח לקחת את היתרה 9375, לחלק אותה בשנים עדכניות 15 וככה אני אוהב. באהבה, אני רק אומר שאין סיבה לעבוד אחרת אם אין שינוי משמעותי נוסף, כי אין שערוך עדיין. עכשיו, יגאל אמר עוד דבר, הוא אמר, תקשיב, שייקה, זה לא מקרי שהפחת הנצבר פה, זה בדיוק כמו הוצאות הפחת לפני השינוי. הסתכלו קטע. כמה רשמתי פה הוצאות פחת? זוכרים את זה? וכמה רשום פה פחת נצבר? זה לא מקרי. כי ברגע שאני מפחית את ההפרשה בצורה נכונה בהקשר הזה, אני מגיע למצב שבו אני משקף את ההזדקנות הרגילה של הנכס, זה מה שהפחת הנצבר אמור לתת. בשורה התחתונה, איך אני מגיע להפרשה עצמה בצורה יפה? אני יכול לקחת את ההפרשה הזו, ופשוט להוריד ממנה או את ההפחתה של ההפרשה שכבר חישבתי קודם, או לכפול אותה ב-14 חלקי 15, או whatever. אני רואה שהורדתי פה יותר מדי, זה לא נוח, אז סליחה רגע. הנה. כן, הנה. לא, תיקנתי את עצמי, כי זה לא מספיק ברור פה. הנה ההפרשה, קבלי. אני לוקח את ההפרשה הקודמת, ומוריד ממנה את הפחתת ההפרשה, שעד הודעה חדשה ושיערוך, היא תמיד תהיה קבועה, לפי ההפרשה המקורית שנוצרה, חלקי 16. עכשיו בוא נראה מה אני מקבל בערך ספרים. אתם יודעים מה זה ערך ספרים? וואי, אבל מרוב התרגשות לא שמתי מספרים. אז בואו נסדר את זה. עלות שמתי אוטומט, הוצאות פחת שמתי אוטומט, ואז חישבתי את הפחת הנצבר כולל השיוך היחסי של ההפרשה, ואז חישבתי את יתרת ההפרשה אחרי שהופחתה פעם נוספת, ואז חישבתי את ערך הספרים העדכני.
או כפול 14 חלקי 15 אם בא לך, בסדר? או שאתה מוריד ממנה 10 חלקי 6, שזה מה שאני עשיתי, כי ההפחתה של ה-10 תמיד נשארת קבועה עד השיערוך. כן. אוקיי. הגעתי לפה, רגע, יש לי פה קרן הערכה, משהו נוסף? לא, אין לי פה כלום, יבש. יבש כמו חייו של החשבונאי. ואז אני עובר ל-2022. מה קורה כאן? עניין של טעם. אם יש דבר אחד שאני יודעת, זה לא עונה לדיאמים מאנשים בלי תמונת פרופיל, ורושמת את ערך הספרים לפי שווי הוגן עדכני במועד השיערוך. מה השווי העדכני? 80K. זה לא רע 80K. בואו נראה. איזה עלייה, כפרה עליה. ממש טוב. עכשיו, יגאל הבטיח לעזור לי. הוא אמר, תקשיב, שייקה, קודם כל שתדע שייקוני, הפחת הנצבר מתאפס פה. בסדר? קודם כל אני אומר לך את זה, שתדע. אבל מעבר לעובדה הזו, כשיש עליית ערך, כדי לדעת איך לטפל בה, אני שואל את עצמי שאלה פשוטה. האם הייתה הפרשה במועד שבו השווי עלה או לא? כי אם אין הפרשה במועד שבו השווי עלה, הכל הולך לרווח כולל אחר ולקרן. ואם יש הפרשה במועד שבו השווי עלה, אז קודם כל אני אגדיל את השווי כנגד איפוס ההפרשה, תלוי כמובן בערך, ורק אם העלייה היא כל כך חזקה, יותר מיתרת ההפרשה, אז את כל האקסטרות אני אקח לרווח כולל אחר. בוא ננסה לראות למה אני מתכוון. כולנו יודעים שעליית הערך פה היא מאוד קיצונית, היא מ-26,000 ל-80,000 שקלים. עלייה היסטרית. בהינתן שהעלייה הזאת היא יותר מאשר יתרת ההפרשה, ברור לי לחלוטין שאני הולך עכשיו לבטל את כל ההפרשה. נניח לשם ההמחשה שהשווי העדכני לא היה 80,000 אלא 29,000. במצב כזה כמובן לא הייתי מבטל את כל ההפרשה, כי עליית הערך היא פחות מהיתרה שלה. אבל כרגע, אם העלייה בשווי היא יותר מיתרת ההפרשה, אני מאפס אותה. וכשאני מאפס אותה, אני עושה את זה כנגד רווח אמיתי, בדוח רווח והפסד, מעליית ערך. כלומר, וזה עניין של טעם מבחינת סדר פעולות, אני אומר, העלייה הזו היא לגמרי רווח אמיתי, אבל עד לתקרה של ההפרשה. וזה אומר שאני מאפס את ההפרשה, וכל העלייה הנוספת, ויש פה וחד עלייה נוספת, הולכת לאן? לרווח כולל אחר, ובהתאם מצטברת לקרן הערכה מחדש. אז בעצם אנחנו אומרים, ברווח כולל אחר אנחנו נציג לאט, עליית הערך הייתה 80 פחות 26, זו עליית הערך הכלכלית, אבל אני צריך להוריד ממנה את אותו חלק ששייכתי כנגד ההפרשה וכנגד רווח והפסד. אז אני אקח את העלייה, אני אבטל ממנה את החלק שהוכר כנגד רווח והפסד, פופ! וזה יהיה רווח כולל אחר, ורווח כולל אחר, גייז, נזקף ברמה המאזנית לקרן הערכה מחדש. בטח. 8,750 זה עד לאיפוס, וכל מה שמעבר הלך לרווח כולל אחר, ואיך אני מגיע אליו? אני קודם כל בודק בכמה השווי עלה באופן עקרוני,
ואז אני מוריד מזה את החלק מהעלייה שזקפתי לרווח והפסד. זה ילך גם לקרן. עכשיו העלות ברוטו עולה למעלה כמו ארוחה מבוססת נודלס, ושומע את זה פה, בצורה הזו, ג'ידילינג גלנצינג וגלונוס. מה אתה אומר ג'ידיל? כל היום ג'ידיל? שב. בבקשה, אני איתך, כן. כי השווי עלה מאוד חזק, אבל יתרת ההפרשה היא 8,750. עכשיו, אני לא יכול להכיר ברווח יותר מירידת הערך שנשארה מהעבר. זה בעצם ההגדרה. אז אני אקח את ה-8,750, אבטל אותו כנגד רווח והפסד. אשכרה, אם הייתי רושם פקודה, זה היה חובה הפרשה, זכות רווח מעליית ערך, וכל היתר זה בקרן. יופי. רגע, הוצאות פחת אני צריך לקחת גם, לא? הולך לפה. שאלה יפה, נכון? היא כאילו קלה, אבל יש פה על מה לחשוב. עכשיו, השאלה אם אתם מצליחים להחזיק מעמד לעוד שנתיים? כן, אפשר לשחק את זה חצי שעה, ממש. סליחה? כן, אבל חצי שעה. תסיים, נכון? כן. איזה חשבונאים יש לי. חבל על הזמן. שימדו הוראה לחשבונאים, לא רוצים הפסקה. יאללה, בוא נסגור את התרגיל הזה, ונאמר, שנת 2023, בוא נדבר על שנה ללא שיערוך. ואז תהיה עוד שנה לפני שיערוך. תהיה לי עוד שנה, או עוד עמודה אחרי שיערוך. ואז תהיה לי עוד שנה שבה אין הרבה, בעיקר מחירה. בוא נראה. אז נתחיל מהבייסיק. הבייסיק אומר, אם אין שיערוך, החיים הם תות. למה החיים הם תות? כי מה אתה עושה עם העלות ברוטו אח יקר? לוקח אותה. קח אותה. מה אתה עושה עם הוצאות הפחת? 80,000. חלקי מה שנשאר, ובגלל שביצעתי שלושה שיערוכים שהיו כל שנתיים, זה שש שנים מתוך ה-20, אז עכשיו שארית ההפחתה על 4, חמוד אביב שלנו. מה הייתי עושה בלעדיו? אוקיי, זה מצוין לי, nicely done, בואו נראה. זה בסדר, guys? וואי, זה הוצאות פחת. אחי, זה הוצאות פחת כבדות, אבל אתה יודע למה? כי השווי עלה. כן, כן. עכשיו, מה עוד יש לנו כאן? איך אני אמשיך מפה, גייז? אפשר ללכת לעודפים, אפשר ללכת גם לפחת נצבר, מה שבא לך, אחי, אתה בסדר. פחת נצבר פה יהיה מאוד קל, כי לא הייתה הפרשה קודם. אז אין לי את המשחק המטומטם הזה, שצריך לדאוג לפחת הנצבר, פשוט. ואז אפשר גם כמובן את ערך הספרים. לא חובה, אפשר טיפה לשנות את הסדר, אבל העיקר שתדעו מה עשיתי. עוד דבר מתוק, זה כמו שאתה אומר, שייקה, תעצור שנייה, הייתה לך יתרת קרן הערכה, בתרגיל הזה אתה צריך להפחית אותה בקצב ההפחתה, ולכן, אתה צריך להכיר בעלייה בעודפים ובקיתון בקרן בהתאם להפחתתה. כלומר, העלייה בעודפים זה השינוי התוספתי, 45 חלקי יתרת חיים לטובת הפחתה, 14, ומבחינת יתרת הקרן, זה היתרה שהייתה קודם, כמו שאמרת מצוין, 45, פחות הירידה הזו, ואם אתה מעדיף לכפול, ב-13 חלקי 14, סבבה גם. את מה? את השינוי חיובי בעודפים? אם יש לי שאלה,
שבה ציינו מפורשות שהחברה, זה לא נורא, שיהיה הסבר מלא, מפחיתה את קרן הערכה לעודפים בקצב הפחת, וגם אני נמצא בשנה שבקודמת שלה הייתה קרן כזאת, אז זה התהליך. בסדר? אני נמצא פה בשנה שבה בקודמת שלה הייתה קרן. אם אני מתייחס ל-2022, אז בשנה הקודמת לה לא הייתה קרן, נכון? בסדר? אני לא מפחית מה שאין לי. אז בוא נרשום פה 42. ומה עוד את אוהבת? את אוהבת לבדוק האם יש פה רווח או הפסד כולל אחר, אבל זה לא רלוונטי כי עוד לא שערכתי. ולכן אני יכול לדעתי להמשיך הלאה. אני עובר ליתרה הנוספת לפני שיערוך, ואם זה לפני שיערוך, אני עדיין מעתיק את העלות. ואנחנו אומרים, האם יש סיבה להילחץ מהוצאות הפחת ב-2024? לא. האם יש סיבה להילחץ מפחת נצבר ב-2024? לא. פי שניים, או זה ועוד זה, מה שאתה מעדיף. אין כאן יתרת הפרשה שדופקת אותי ומעצבנת אותי כי צריך להפחית גם אותה, לא היה. וערך הספרים הופך להיות לפני שיערוך טריוויאלי. כן, ה-3,214, שזה השינוי בעודפים, נובע מזה שהייתה לי קרן בשנה קודמת, שצריך להפחית אותה על פני יתרת חיי הנכס. כי נתון שזו הטכניקה שבה החברה נוקטת, ערך הספרים, עלות, פחות פחת נצבר, ועכשיו אני מנסה לעבוד, ומה אני אומר? רווח או הפסד מעליית ערך יש לי? אין לי. אין, יבש, לייק דנג. ואז אני אומר, טוב, אחרי שיערוך, השם ישמור אותי, נלך לאט. קודם כל, אגב, לא סידרתי פה את לפני שיערוך, את ההפרשים בקרן, גם צריך, זה עוד שנה. אז נרשום פה, 45, בוא נפחית עוד שנה את הקרן, זה אותו דבר. כי לא היה שינוי נוסף. אבל הקרן ירדה. כל שנה ושנה אני מקטין את הקרן שהייתה באותו סכום, אלא אם כן יש שיערוך שיגרום לזה שבשנים הבאות התהליך יהיה אחר. ועכשיו לדעתי זה יותר מלא, ואני יכול לעבור לאחרי שיערוך, ולהגיד, קודם כל, מה קורה מבחינת השווי? צריך לקבל מידע. השווי העדכני פה הוא כמה? 35,000. לא ירידה, לא קנית. איזה ירידה רצינית. אבל רגע, יש לי קרן שמנה, לא? אולי הקרן תספיק? הלוואי, חלום. בוא נראה, לא בא לי להציג הפסד למשקיעים שלי. עכשיו אני ממשיך הלאה ואני אומר, רגע, רגע, רגע. אם אני אחרי שיערוך, הפחת עדיין מועתק ברמה הבסיסית, והפחת הנצבר, מי שנורא אוהב, יכול כבר לאפס אותו בשלב הזה. אבל אתם אומרים דבר מאוד יפה. תורים שייקה, הייתה ירידה של בערך 33,000. כנגד מה הירידה? כנגד קרן או כנגד הפסד? אז אומרים, כשיש ירידת ערך, קודם כל תשאל את עצמך, האם יש לך קרן? אם יש לך קרן, הירידה תהיה קודם כל מולה. ורק אם הירידה יותר חזקה מיתרת הקרן, על האקסטרה, על המשלים, נכיר בהפסד ובהפרשה. אז במקרה שלנו, גייז, אם אני בודק בכמה הייתה הירידה, היא הייתה בגובה של ההפרש בין 68
לבין 35. הירידה הזו, תראו, 33. וכמה יש לי בקרן? 38. יש לי מספיק בקרן. אין לי שום סיבה לפתוח פה הפרשה להפסד. אם למשל ירידת הערך הייתה 43,000 שקלים, אז הייתה הפרשה להפסד של 5 ומשהו, אבל פה זה מספיק. זאת אומרת, ההפסד הכולל האחר פה יקטין את הקרן בהתאם בגובהו. כי יש הערכה מחדש. פחת הנצבר מתאפס בכל מועד שיערוך. יתרת הקרן תהפוך להיות 5,000 ומשהו אחרי שהיא ירדה בעוד 33. כמובן, כדי לדווח בדוחות, אני גם אדווח שלפני שיערוך, הקרן כבר ירדה עוד. הירידה בקרן היא בהפסד כולל אחר, נספח לרווח והפסד. עכשיו, גם בדוח על השינוי בהון העצמי, אבל אותו לא למד. אוקיי. עכשיו אני רוצה לדעת אם יש לי פה הפסד מירידת ערך. יש לי? לא, ברוך השם. אז אין הפרשה, לכן שנת 2025 תהיה שנה קלה מאוד. הלוואי וגם במציאות. עכשיו, אז העלות ברוטו תהיה 35. שי, למה אין כאן הפרשה להפסד? כי לא הייתי צריך, כי היה לי מספיק בקרן. כי אני הנינג'ה, אני המליק של הקרנות. יש לי קרן לכל צורך. סופגת כל דבר, ספוג הפלא, קרן הערכה מחדש. ואז אני אומר, טוב, אז רק נותר לי את 2015 וסיימתי, מה קרה? אה, מחירה. אז תחשב לפני מחירה, אחרי מחירה, אין שערוך, אין שום דבר, תסגור את הסיפור ותן לנו להתרענן. אז בוא נעשה. זה שאני כותב שאחרי מחירה זה בסוף השנה, זה רק כדי להדגיש לנו שמדובר בדוחות שנתיים. איזה שנה אתה רוצה שיהיה פה? אמרת. אוקיי, אז בואו נראה איך זה יעבוד. האם יש לדעתכם שינוי בעלות? לא. האם צריך לרשום הוצאות פחת? כן. כן. שלושים וחמש, חלקי מה? רגע, מה כפול? זה הוצאות פחת אני מדבר, כן? כן. יש לך, אבל נשים על זה. אז קודם כל חלקי מה? 13. 13? סגורה. שתים עשרה. היו כבר ארבע שיערוכים. ארבע שיערוכים זה שמונה שנים. שמונה שנים נשארו 12. עכשיו, את הדבר הזה אני כופל בשש חלקי 12, חמש חלקי 12 שנים. ג'ידיליק. עכשיו, לאט, כדי לחשוב אם אני מתלהב מזה או לא, אני גם אשאל את עצמי, האם הייתה הפרשה קודם ואני צריך בלגנים? ברוך השם, לא. ואני כותב את זה כאן, ואני מגיע לעלות מופחתת של הדבר הזה, אבל לפני שאני מתלהב, לבדוק כבר את המחירה ואת הבלגן, אני נזכר בעוד דבר קטן. אולי יש כאן יתרת קרן שצריך להפחית. לא יודע. שאלה טובה. אתה אוהב שאלות טובות? שי, לא רואים את הכותרות, לא רואים. הנה. אז הפסד מירידת ערך אין מה לדבר, רווח מעליית ערך אין מה לדבר, אבל את השינוי בקרן כנגד העודפים יש על מה לדבר.
יתרת הקרן שנוצרה לי או נותרה לי בתום שנה קודמת היא מאוד אומללה. אבל זה מה יש. אני אקח אותה, ואני אחלק את הקטנצ'יק הזה ב-12 בקצב ההפחתה. רגע. וכמובן, ניקח חלק יחסי מההפחתה בהתאם לתקופה. אחרי שאני עושה את זה, אני אבדוק מה יתרת הקרן, וכאן יהיה לי הרבה יותר קל לחשב את היתרה לפי יתרה שנה קודמת פחות שינוי, במקום לחשב את זה נטואיסטי. כלומר, 5 פחות זה. ועכשיו אתה אומר את הדבר היפה הבא, אחרי מחירה, זה החלק הכי כיפי, אחרי מחירה, היתרות המאזניות, היתרות הנכסיות, הן קדחת בלצלחת. פוט, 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 פוט. כן, לכן אמרתי יתרות מאזניות, כלומר נכסיות, אתה צודק. אופ. עוד דבר מעניין זה שהוצאות הפחת בעינן עומדות, הן לא גדלות כי אין לי עוד פחת בשנה זו, סליחה. עוד דבר מרתק זה שאין מקום לדבר על רווח או הפסד מעלייה או ירידת ערך, אבל כן אולי יהיה רווח או הפסד הון. לא פתחתי שורה, בוא נרשום עכשיו, אבל רגע, כמה בכמה מכרתי? וואי, יאללה, איזה הפסד קטן. הפסד הון ממכירה זה 33,000, או 33 זה הערך ספרים, קיבלתי רק 30, הפסדתי 3. ג'די לקלאצי. עכשיו, או, עכשיו את אומרת, תקשיב שייקה, קודם כל אתה אומר שיתרת קרן הערכה מחדש חייבת להתאפס. אין מצב שאין לך פריט והקרן תישאר. זה חלק מהיתרות המאזניות. אבל שימו לב, שימו לב, זה חשוב. חוץ מהפסד ההון מהמכירה, אני מכניס לעודפים למעשה גם, נכון, גם את השינוי החיובי שנוצר מעצם הפחתת הקרן, וגם, זה הטריק, את השינוי החיובי שנולד מיתרת הקרן, שעכשיו אני מעביר גם אותה לעודפים, כי היא נמחקת ונעלמת. כלומר, בכל השנים הקודמות שבהן לא הייתה מכירה, לקחנו לדוחות רק את השינוי שנובע מהפחתת הקרן בקצב הפחת. עכשיו כשמכרתי, אני אקח לעודפים גם את שארית הקרן ערב המכירה. שזה אגב הפער בין זה לבין האפס פה. יפה. עכשיו, האם יש לי רווח כולל אחר או הפסד כולל אחר? לא, כי אין שערוך, אין כאן רווח או הפסד מעלייה או ירידת ערך, ולכן סיימתי את החתיך הזה. ג'ידי. אז כמו שאתם רואים, הפחתת הקרן בקצב הפחת, יש מאחורי היגיון מסוים, והיישום שלה מלמד אותנו עוד כמה דברים, אבל לא יותר מדי. בוא'נה, איזה מטורף זה נראה. אם אתם תראו את זה נניח לחברים שלכם, שלומדים נניח חשבונאות של כלכלה, שלחו להם, תגידו, זה מה שעשינו היום, סתכל. הם יחשבו שזה איזה קוד ברייל, איזה מורס, איזה משהו. ב-31 ב-12-24, מה את רוצה לדעת על זה? כי מה שקרה זה, רגע, שהראיתי, רגע, דקה, לא, שהשינוי בעודפים כנגד הקרן זה לא כשהקרן קטנה סתם, זה שהיא קטנה כנגד הפחת, כתוצאה מהפחתתה או מכירה. מתי קרן הערכה מחדש עוברת לעודפים? בקצב הפחת ובמכירה.
שערוך לעולם לא יעביר את הקרן לעודפים. שערוך יכול רק לגרום לרווח כולל אחר. לא, אני לא מחלק עוד פעם. זה מה שהיה, אני פשוט העברתי אותו, עם החץ. אני מעבירה כי זה מה שהיה בעקבות מה שהיה שנה קודמת. כל שנה אני מפחית, לפני שערוך הפחתתי, אחרי שערוך אני רק מעתיק, אני לא עושה עוד אקסטרה על זה. זהו, אז אנחנו נצא להתרעננות. כן, אפשר, הייתם ילדים טובים. חצי שעה לאכול? כן? יש לכם מה? לא, כי חלק מהחבר'ה לא אוהבים הפסקה ארוכה, אז אולי תתבשלו בשביל עצמכם, אנחנו נספיק את החום. בסדר לכם? ב-22-25. זה הפסקה אחת ארוכה, אז נראה אולי טיפה יותר. טוב, לא מפריע לי. לא, מה סטופ? עשיתי סטופ? לא, זה חזר, סבבה. אז חזרנו, אנחנו נפתור עוד שאלה עם ההפחתה לעודפים בקצב הפחת, הפעם השערוך יהיה כל שנה, זה טיפונת שונה ממה שעשינו, אבל לא בצורה מטורפת. כהרגלנו בקודש, הדרך שבה נעבוד תהיה כדלקמן, אני אתן לכם הזדמנות לעבוד בכוחות עצמכם, ותוך כדי שאתם עובדים בכוחות עצמכם, באיטיות מסוימת, אני אתחיל להציג חלקים מהפתרון, אתם תעבדו, תשבו, אני בינתיים גם מסתובב ביניכם קצת, נראה איך ילך, קדימה, nicely done. אחרי שאנחנו נהיה שקטים על הדבר הזה ועל הכללים הנובעים ממנו, אז נוכל במפגש הבא להתקדם יותר לרכיבים, לדברים כאלה, כדי להיות סגורים היטב על התוכן. So, אני שם את ההקלטה על פוז, כדי שהחבר'ה בבית לא סתם יראו שתיקה מאוד ארוכה ומביכה, כי אנחנו בשיעור לא בדייט, ואז נראה את הדבר הזה. העליתי לאתר הקורס, להודעות של האתר, את הקובץ העדכני הזה, שבו בלקצ'ר 5, מי שרוצה לראות למטה את הדבר הזה, וזהו, ואנחנו נתחיל לעבוד, אני אשים את ההקלטה על פוז, נתחיל לעבוד בשקט, ואני אהיה פה כדי לעזור. רגע. וזה קשה, עכשיו, בא איזה נפילת מתח, רבותיי, כולם פה הצליחו את השאלה, או לפחות בתהליכים של הצלחה, שזה מצוין. חלק גם שאלו אותי שאלות יפות, כמו עוד פעם, איך אני יודע שזה הולך לקרן, איך אני יודע, זו בדיוק הדרך, להתנסות, להיתקע, לשאול, להתנסות, להיתקע, לשאול. אגב, זה חלק מהעניין גם, שאנחנו מקדישים את הזמן הזה בהרצאה לנסות לפתור, כי גם אם אני נתקע, מספיק שאני שואל את המרצה בעצמי, במקום לחכות לזה שהוא מכתיב לי דברים, ויש לזה ערך, לפחות לחלקנו. אוקיי. אז יש לכם את הפתרון, אנחנו לא נעבור עליו, אבל אם יהיו שאלות אז תשאלו. בבקשה. ו-2021 פה. 80,000 זה בעצם ההבנה שקרן הערכה מחדש זה ערך מאזני מצטבר. זאת אומרת, שאם זה בסדר לך שהיתרה פה הייתה 44, אז אחרי שהיא גדלה ב-35, לפי ההפרש 480 פחות מה שיש פה, אז היתרה העדכנית של הקרן תהיה 44 ועוד 35, שווה 80. ב-2022 אני לוקח את יתרת הקרן הזאת, פורס את הירידה בה על פני אורך חיים הנותר שהוא 8 שנים, זה 10, והיתרה המצטברת של הקרן תהיה 80 פחות ה-10 הזה. לא, היתרה היא תמיד מצטברת, השאלה איך אני מחשב את השינוי. כי למשל, כן, כי למשל במעבר מפה לפה, השינוי בקרן נובע מעליית הערך. ולכן הוספתי לקרן את עליית הערך. השינוי במעבר מפה לפה נובע מזה שלא היה שיערוך, אלא הייתה הפחתה של הקרן. וההפחתה של הקרן מקבלת ביטוי פה. כל שנה האירוע שלה, ואז לראות לפי זה. עוד שאלות? במכירה
אני יודע שאני מכרתי, על פי הנתונים פשוט, המכירה כאן הייתה מיוחדת כי היא הייתה בעסקת החלפה. אני בעצם מכרתי בתמורה לנקניקיות. בסדר? שירה, אתה רואה כמה יום את נקניקיות, כל היום טוחנת. ואז היא אמרה, טוב, במקום נמכור את המכונה, ניקח נקניקיות במקום, וכשאנחנו מבצעים מכירה בעסקת החלפה, אז אנחנו רוצים לבדוק את השווי של מה שקיבלתי. מבחינתי השווי של מה שקיבלתי פה הוא 327,000 נקניקיות, כל נקניקיה 1.10 שקל. מבחינתי הדבר הזה משקף את סך הכל התמורה. אני יכול גם לחשב אותו בנפרד בצד, מה שנקרא, בלי קשר לכלום, ולגלות שזה יוצא 359 תמורת מכירה. אבל אם אני מכרתי משהו שבספרים הוא 364 בתמורה ל-359, הפסדתי את ההפרש. אוקיי. עוד? 2023, לפני השערור, כן? הוצאות פחת זה לפי 320 חלקי 7. למה חלקי 7? כי חלפו 3 שנים, כן? כדי להגיע ל-50,000, הייתי צריך לזכור את הדבר הבא. בגלל ש-2023 היא שנה שהיא אחרי קיום הפרשה לירידת ערך, אז לתוך השינוי בפחת הנצבר, בגלל שיש פה הפרשה, אני מכניס שני דברים. גם את הפחת הזה, וגם את הירידה בהפרשה. אז זה מורכב מהדבר הזה, מהפחת עצמו, ועוד הפרשה חלקי שני. למה לא היה את זה קודם בשום צורה? למה בשנים הקודמות זה היה אותו דבר? כי בכל השנים הקודמות, בהסתכלות אחורה, לא הייתה הפרשה. נכון. הכל בסדר, כובע? רעקתי לך, מה זה? המחשב גם, התפלפ. אוקיי. עכשיו בואו נעשה כמה דברים שדילגתי עליהם קודם, כי רציתי שנבין יותר טוב את העיקרון החישובי. יש לנו כמה סוגיות שאנחנו צריכים להכיר גם אותן. אני רואה שחבר'ה עדיין בחלקם כותבים, אז אני אחכה כמה שניות בכל זאת, ואז אנחנו נראה כמה היבטים נוספים. בבקשה. מאיפה להתחיל? כשמדברת על יתרת הקרן? כדי להגיע ליתרת הקרן, תמיד תחשבי, קודם כל, מה היה שינוי בקרן. שינויים בקרן יכולים להיווצר, לפחות בינתיים, בשני מקרים. או שיש הפחתה של הקרן כנגד העודפים, או שהקרן משתנה כנגד רווח או הפסד כולל אחר, אם היה שינוי בשווי. אז בעצם, סתם דוגמה, במעבר מ-2020 ל-2021, השינוי היחידי היה ההפחתה של הקרן לעודפים, 50 פחות זה שווה זה. Okay. במעבר ל-2021 פה, מה שקרה זה שה-44 הזה גדל עוד ב-35, בעקבות עליית הערך. בשנה אחרי מה קרה, עוד לא שיערכתי, רק הייתה שוב הפחתה של הקרן, וכן הלאה וכן הלאה, טוק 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 טוק. כל שנה אני בודק כמה היה שינוי ברווח כולל אחר, וכמה היה שינוי בעודפים כנגד הקרן, ושתי אלו תהיינה השפעות, בהשוואה ליתרה הקודמת, שהובילו אותי לשם. כמובן, שאם הייתה ירידה מאוד חזקה, הקרן מתאפסת וזה יכול לקרות. יופי. אז רגע. אולי זה יהיה יותר מובן, אם אנחנו נעשה את זה ככה. שנייה. הנה, בצורה הזאת. ודאי. ב-15,000 את רוצה לשאול? אז זה בעצם... טוב, האוזניים שלי דפוקות, אחי. ב-15... כן, כי האוזניים שלי דפוקות, אני לא מזהה כבר כלום, אני בקושי שומע משהו. אז איך הגעת ל-15? אז אתה אומר דבר מאוד נחמד, יש לך פה 052, קודם כל תתקשר אליה, היא תסביר לך, אבל ברצינות עכשיו, ה-15 הזה נובע מהעובדה שאתה לקחת את הערך בספרים שהיה קודם, חילקת אותו ב-6,
כי זו יתרת תקופת ההפחתה אחרי השערוך הרביעי מתוך 10 שנים, אבל בגלל שמכרת בתחילת הפרי, אז גם כפול 3 חלקי 12. בסדר? טוב, לא נורא. אז זה לגבי זה. חבר'ה, לשמור את המספר של שירה בבקשה. בסדר? כי אני לא... בגילי אני כבר לא עונה לסטודנטים. כל הבעיות לשירה. בסדר? אתה רושם את הטלפון? אוקיי. גם כל האינטרנט שירשום את הטלפון. כל מי שצופה בהקלטה, במקרה נקלע אליה, לרשום, קשר לשירה על כל בעיה בחשבונאות. זה הרי חשוף, זה פתוח. אוקיי. אוקיי. אז אנחנו ממשיכים הלאה. בקטנה, in the little. גם שיעור הבא, אם בתחילת השיעור תעברו על זה בבית ופתאום תרכזו שאלות, תתקפו אותי, בסדר? תבואו תחילת שיעור הבא, תעברו על זה, תגידו לו, וואלה שייקה. יואו, הרקת אותי. הרקת אותי. שירה, שירה. שירה בולט, בולט. אוקיי. מלכה שלנו, תאמין לי, צריך לעשות את האייקון של הקורס. אוקיי. אני רוצה עכשיו לייצר עוד כל מיני דוגמאות שקשורות יותר לנושאים הבנתיים, תיאורטיים וכולי. ואני דווקא רוצה שאלה שהיא קצת ממועצה ישנה, אבל לא נורא, עדיין מועצה זה נחמד, שלפעמים נותנת לנו כמה נקודות במועצה שהן יחסית קלות אם אני מבין מה אני עושה. עכשיו, תשימו לב לדבר הזה כי זה מאוד מאוד חשוב, המבחן עוד רחוק, אבל אנחנו צריכים להבין לאן אנחנו הולכים, ובאמת, במבחן, רוב השאלות, רוב הניקוד, תהיינה, אוי, סליחה, אמא שלי מאושפזת, שנייה, סליחה. מה הנשמה שלי? יופי. הצלחת לאכול? יופי, ברוך השם, תודה שהתקנת אותי. יופי, אהובה, יופי, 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 שרק ימשיך ככה. טוב, נתראה בערב, ביי אהובה, ביי ביי. יש, היא מרגישה קצת יותר טוב, זה חמודה. שמע. ברוך השם. טוב, אז היינו עכשיו בדבר נורא נחמד שמדבר על... רגע, אני שמח, אז אני לא יכול ללמוד חשבונאות. כן, אמרתי שיש קטע שקודם כל השאלות עצמם במבחן הן ברובן תהיינה כמותיות, ולא פתאום נתקיל אתכם בדברים שהם פחות היו בהדגש, אבל צריך להכיר גם שאלות תיאורטיות, וכשצריך להכיר שאלות תיאורטיות, צריך להכיר אותן בשני היבטים. קודם כל להבין מה אנחנו עושים ולמה. דווקא הסוגיה שדיברנו עליה, מבחינת ההבנה של המהות של התקן, בקטע של ההפחתה לעודפים, דווקא על זה פחות שואלים, כי זה לא מופיע בדברי ההסבר לתקן, אבל לא משנה. כן צריך לדעת מעבר למה ההיגיון במה שאני עושה, לקרוא את התקן, שוב נעשה את זה בהדרגה, ולהיות מסוגלים להבין מה השפה שלו אומרת, ואיך אני מתמצא בו, כי אנחנו לא יכולים לעבור על כל התקן בקריאה בצורה של הכתבה. אז אנחנו צריכים, ועוד יהיו לכם תרגילים לדוגמה וכן הלאה, להבין שבחלק מהשאלות אני אשכרה מדפדף בתקן, מנסה להבין מה זה אומר, איך זה מתחבר למה שאני מכיר, והשם יעזור. אז בואו נראה. שאלה 17, שאלה ממועצה. אני מזכיר שגם למבחנים שלנו, וגם לבחינות המועצה, אתם מגיעים מתקנים. אז במובן הזה זה יתרון מסוים, למרות שהם הרבה פחות ברורים מכל דבר אחר שקיים בעולם הזה בצורה כתובה. בסדר? בבקשה. שאלה טובה, תיכנס למבחן מועצה 2019, תבדוק, זה בטח 3-4 נקודות, לא יותר, אבל נניח, 3 נקודות זה מדהים. זה מדהים, תחשבי, אנשים נכשלים על 58. תחשבי שהשאלה הזו עושה לבן אדם את ההבדל. תורף. כן, אני איתך, הוד. רגע, אז לפני התיאוריה הייתה עוד בקשת הבהרה, אז חצי שנייה. כן, איזה שאלה? באיזה שנה? אחרי המכירה? יצא לך הפסד? אתה פשוט אומר שזה נזקף לעודפים. לא, אתה לא מקזז אחד מהשני. יש לך רווח ברווח והפסד,
שבעקיפין הוא גם ילך לעודפים, אבל אתה לא רושם את זה, ויש לך שינוי ישיר בעודפים שנובע ממימוש הקרן. שני דברים שונים. כן, אני בעצם, נכון, נכון, היה לי גם את השינוי שנובע מההפחתה כנגד העודפים, וגם את השינוי שנובע מהמחירה. כלומר, ההפחתה הרגילה בגסות רבה, זה חובה קרן הערכה, זכות עודפים לפני המחירה, ובתוך המחירה יש חובה קרן הערכה, זכות עודפים עוד פעם. בסוף באמת הכל הולך להיות 80, אבל בתהליך אתה לא עובד במכה. אתה לא מחשב גם פחת וגם מחירה ביחד. יש לך את השלב של עד המחירה ואת המחירה. זה נכון שכפועל יוצא מכל התהליך, כל ה-80 הזה הולך להתאפס, אבל נוח לעשות את זה בשלבים. כל רכיב שמופיע בו, שמקטין את הקרן, זה בהגדרה חובה קרן, זכות עודפים. כי אתה מקטין את הקרן זה בחובה, מגדיל את העודפים זה בזכות. יאללה. אז בואו נלך לשאלה של המועצה ונאמר כך, לפניכם היגדים הנוגעים לתקן חשבונאות מספר 16, יס 16. טענה אחת, הפסדים תפעוליים ראשוניים כגון אלו שהתהוו כאשר נבנה ביקוש לתפוקת הפריט, יוקרו בערך בספרים של הפריט בדוח על המצב הכספי. דוח על המצב הכספי זה מאזן, ערך ספרים הכוונה, הנכס יושפע מזה, יושפע, יכלול את זה, והשאלה האם זה נכון, ובהרבה מקרים אתה אומר אין לי מושג, או שאני לא זוכר, או ששי לא עבר איתנו, או whatever, ואז אתה מחפש. וכמובן שעכשיו, כדי שלא נדפדף בכמה עמודים, אני צילמתי לכם את המסך של החלק הרלוונטי, ובואו נראה איך זה מנוסף. אמרו לי כך, עלות פריט רכוש קבוע כוללת את עלות הרכישה, עלויות נוספות ואומדן של עלויות פירוק ופינוי, עוד נתייחס לזה גם בהמשך. ויש כאן דוגמאות לעלויות שניתן להתייחס אליהן במישרין, כמו עלויות של עבודה, הכנת אתר, הובלה וטיפול וכן הלאה וכן הלאה. הוספתי ואמרתי שיש גם בתקן דוגמאות לעלויות שאינן עלויות של פריט רכוש קבוע, כמו עלויות השקת מתקן חדש, עלות הצגת מוצר חדש, וכן הלאה וכן הלאה, ואחר כך אמרו לי שהעלויות הבאות אינן נכללות בערך בספרים של פריט רכוש קבוע, עלויות שהתהוו כאשר הפריט, אשר יכול לפעול באופן שהתכוונה הנהלה, טרם הוכנס לשימוש או מופעל בפחות מתפוקה מלאה. אז קודם כל ברמת מה שנקרא תכלס שי, זה מה שחיפשת, זה לא באמת הסבר מה שאתה עושה, אתה רק מלמד אותנו איך לשלוף מידע, ועושים את זה לצערי עדיין ידנית, למרות שאולי במועצה שלכם כבר יהיו תקנים ממוחשבים, ואני לא יודע להבטיח את זה. אבל בשורה התחתונה מה שמעניין פה זה בעצם המשמעות. קודם כל, הפסדים תפעוליים. למה בכלל לבוא ולדבר על זה בצורה עמוקה ולהסביר למה בכלל הייתה מחשבה של אולי זה יהיה בערך בספרים? זה נשמע לי טענה כזאת שהייתי שולל לפחות חלקנו מיד. ברור שאם הפסדת אז זה הפסד וזה לא בתוך העלות, אז יפה. כי בגדול אנחנו יודעים שהעלות של פריט רכוש קבוע כוללת את כל העלויות שהן חיוניות להכשרתו. עכשיו אם אתה אומר רגע, אבל במסגרת ההכשרה אני צריך גם מן הסתם להפעיל אותו גם אם אין לקוחות כדי שהוא לא יתקלקל וכן הלאה, אז אולי עכשיו העלויות האלה עד שנבנה הביקוש זה גם חלק מהעלויות. ההפסדים שאני חווה עד שבאים לקוחות וקונים, אולי זה גם חלק מעלויות ההכשרה של הפריט, ולכן חלק מעלותו וערך הספרים שלו. התקן בא ואומר, לא אחי, ברגע שברמה הפיזית, אני גם אדגיש את זה בפתרון, אני ארחיב אותו, אבל ברגע שברמה הפיזית הפריט כשיר לעבוד, נגמר. אתה לא תבוא ותגיד, לא, בואו נתייחס לעוד פריטים כי עוד לא קנו ממני. לא, אין קשר. בואו נרשום את זה כאן בצורה רחבה, לפני שנלך לטענות 2 ו-3, כשנאמר, לאן שי, מה אתה רוצה, לא הבנתי? אני אומר, הטענה למעשה אומרת, שבגלל שהפריט
עדיין לא עובד בפועל, נקרא לזה, בתפוקה מלאה, כי עדיין אין ביקוש, צריך להתייחס להפסדים במהלך התקופה הזו, עד שנוצר ביקוש, כחלק מעלות הרכוש הקבוע. בסדר? התקן מבהיר, ממש לא נכון. הטענה לא נכונה. בסדר? כאשר הפריט מוכן וזמין לשימוש, נפסיק לזקוף אליו עלויות, בסדר? הפסדים שנוצרים כי אין עדיין ביקוש, מקומם ברווח והפסד ממש, זה לא חלק מהעלויות של הנכס. עכשיו, חלק מהעניין פה, אגב, זה פרשני. כשאני קורא שאלות בחשבונאות, ברוב המקרים אני לא מבין מה רוצים ממני. אתה קורא את טענה אחת, שוב, לא כולנו, גם אפילו זה עוד יותר מורכב, כי לחלקנו אפילו עברית היא לא שפת האם. צריך להתאמן כמה שאפשר. טענה שתיים, עלויות בדיקת תקינות פעולת הנכס יוכרו תמיד במלואן בערך בספרים של הנכס, וכמו כן, יש להוסיף לעלות את השווי של הפריטים שיוצרו במהלך תקופת בדיקת, סליחה, התקינות. עכשיו, שאלה. מה זה קודם כל הוצאות בדיקת תקינות של הנכס? מה דעתכם? מה זה הוצאות בדיקת תקינות של הנכס? לבדוק שהוא עובד. עכשיו, לפני שאתה מפעיל אותו ומתחיל לייצר את ה-20 אלף מכוניות, אתה צריך לעשות בדיקה, לראות שזה בסדר, לראות שזה מחובר. אתה חייב. עכשיו, אם אתם לא מאמינים, יש גם את הסעיף הספציפי פה, 17A. עלות בדיקת תקינות הנכס. אבל, יש כאן עוד טענה, לאחר הפחתת התמורה נטו ממכירת פריטים שיוצרו בתהליך הבאת הנכס לאותו מיקום או לאותו מצב. כאן אני צריך לבוא ולבדוק, חבר'ה, אני רוצה שתשלפו לי מגוגל את יס 16, אני רוצה שמישהו בכיתה ישלוף, תחפשו לי בגוגל, אני גם יכול, אבל בואו נהיה אקטיבי. תחפשו לי את יס 16, IAS 16, תשלפו את ה-PDF, אני רוצה שתמצאו את הסעיף הזה אצלכם. 17, יש 16, גם בטלפון זה טוב. וואו. 17, 20, 17, מאיפה לקחת את זה? מצאת את זה? מצאת את זה? מאיפה לקחת את זה? מהיסבי, בקצצה. מצאת את זה? יופי. יופי. עכשיו אגב, מי שרוצה יכול גם ללמוד את התקן באנגלית במקום בעברית. אבל המועצה אתם נכנסים עם התקנים בעברית. בסדר? שתדעו. היה לי סמסטר שניסיתי ללמד את התקנים באנגלית, כי המשרדים רוצים אנגלית טובה, אבל הנזק שהיה לסטודנטים היה יותר חזק מה... לא באמת אחי, היו לי כמה, יש כאלה אנגלית טובה, יש כאלה אחי, וואי וואי וואי. אוקיי. בגלל זה אתה רואה במחברת, חלק באנגלית, אתה שם לב, כן? איך זה קל, אנשים שברו שיניים שם, קר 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 קר. אוקיי. אז רגע שי, לא הבנתי מה אתה רוצה. מה זה ההיגד הזה? מה אתה מנסה להגיד? אני מנסה להגיד את הדבר הבא, תהיו איתי. מעבר לזה שזה מופיע בסעיף 17A, עלות בדיקת תקינות הנכס, מבחינתי זה חיוני לפני שהוא מתחיל לעבוד. זה לא כמו טענה אחת שאתה מחכה לביקושים, אבל הנכס מוכן. זה לא אותו דבר. מעבר לזה, כתוב שצריך להוסיף לעלות את שווי הפריטים. כתוב להוסיף. לא נכון. להפך, אתה צריך להוריד, כי אתה אומר, תראה, אם בתהליך ההכנה לפעילות, תהליך ההכנה לבדיקת תקינות, אתה עושה כמה דוגמיות, כן? זו מכונה לייצור תרופות אחי, בסדר? אתה בודק, אתה מייצר דוגמיות, אתה עושה עליהם בדיקה לראות שהכל בסדר, ואז אחרי שהכל בסדר, מכרת אותן. אז אתה אומר, אוקיי, זה אומר שבנטו, עלות הבדיקה, עלות ההכשרה, היא יותר נמוכה, ואת זה אתה מנקה מהעלות ולא מוסיף. אז זה בעצם הדיון בטענה 2.
החלק הראשון של המשפט או של הטענה נכון. למה? כי כדי שהנכס יפעל צריך לבצע בדיקה, והתקן מתייחס לזה מפורשות. לעומת זאת, יופי, לגבי השווי של הפריטים שיוצרו, הם אינם תוספת לעלות, אלא ניקוי ממנה מקטין את העלות נטו של הבדיקה, והכל בהתאם, אתם לא רואים את זה, והכל בהתאם לסעיף 17ה לתקן. בדיוק. הרבה דברים אתה יודע לקרוא את התקן, אתה יודע איפה זה נמצא, גם הרבה מקרים אתה צריך כזה להבין לאן זה הולך. למשל, אם אתה מדבר על עלות או ערך שצריך לזקוף לערך הספרים, זה נשמע לי מאוד הגיוני שזה הולך לעלות. אז אני יודע פחות או יותר איפה לחפש את זה, במקום להסתבך עם 200 סעיפים. בסדר, מיומנות נרכשת. לא מנקים את עלויות הבדיקה, מוסיפים את עלויות הבדיקה. מנקים את התמורה ממכירת הדוגמיות שנוצרו בתהליך הבדיקה. ואגב, יכול להיות שההנחיה הזאת תשתנה עד שתגיעו למועצה. עלות הבדיקה נטו, עלות בדיקה נטו זה כמה עולה הבדיקה, פחות כל ההטבות שנובעות ממנו. טענה שלוש, עלויות של הטבות עובד העולות במישרין מההקמה. קודם כל הטבות עובד זה בכלל יס 19, אתם תלמדו את זה בהמשך עם מרצים טובים ממני, אבל בגסות רבה עלויות של הטבות עובד זה שכר או קצבאות או ביטוחים רפואיים או רכב צמוד או הטסלה של שירה, כל הדברים. טעיתי בהפניה? לא, 17A זה היה ההיגד הקודם, אלא אם כן טעיתי בהפניה. בדיקת תקינות. לא, שנייה, הבנתי. חשבתי שאתה מתקן אותי על ההפניה הקודמת, סליחה. אתה צודק, זה לגמרי 17א. עלויות של הטבות עובד כן דופקים לנכס. אתה יודע מה זה אומר לדפוק עלויות לנכס? להוסיף. לא, חלק לא מבינים, כי בדור שלי, תמיד היום אומרים, אתה דופק אותו לנכס. היום הדור החדש לא כל כך מכיר את הסלנג, נכון? אם היית אומר לך דופקים אותו לנכס, היית, לא היית מבין. היית מבין, כן? אוקיי. תגיד, אתה קרוב משפחה של חן, המרצה? לא. לא יודע מי זה. אחי, יש לך אותם מימיקות בדיוק. שלום חן. לא. אותם מימיקות, אתם לא דומים במראה, אבל החיוך והזה וכזה הנון שלנט, וואי אחי, אתה עושה לי פלשבקים. אוקיי. קוראים לך אבל שלום חן, משהו כזה? בלום בן, משהו קרוב? ירון לוי. ירון לוי, אוקיי. עוד שאלה, עוד שאלה ממבחן מועצה, הפעם לגבי מודל הערכה מחדש, ושימו לב לניסוח שאתם כל כך אוהבים. כן, בבקשה, סליחה. אני איתך, בבקשה. מכניסים את הטבות עובד. כי אני משלם לו עובד כדי שיבנה לי את הנכס, זה חלק מהעלות שלו. בסדר? עכשיו, כן, זהו, כדי שיבנה אותו, כתוב. חשוב להפריד בין עלויות בניית הנכס, כולל שכר לעובדים שבונים אותו. הכשרת עובדים זה לא קשור, אבל לשלם לו עובד כדי שיבנה. אוקיי. שאלה 18. כן. כי טענה 2 לא התייחסה בצורה נכונה לניקוי של הדוגמיות. כן, כאן כתוב להוסיף. אתה מבין את הבעיה? שאלה 18. שאלה 18 יותר אקטואלית כי היא מדברת על הערכה מחדש, שזה המודל שירון לוי הכי אוהב. היא אומרת ככה, להלן שלושה היגדים הנוגעים ליאס 16. כולם לגבי הערכה מחדש, וכולם מתחילים במשפט המעצבן, יישום מודל הערכה מחדש, חלף מודל העלות, יביא לגידול ברווח התפעולי, או יישום מודל הערכה מחדש, חלף העלות, עשוי להביא לקיטון ברווח התפעולי, או יישום המודל חלף, זה במקום העלות, עשוי להביא לגידול בהון העצמי. מה מהיגדים נכון? ויש גם קומבינציות. אז בוא נלך אחד אחרי השני. היגד אחד אומר, כשאני מיישם הערכה מחדש,
הרווח התפעולי גדל. כשאומרים יביא, ולא אומרים ייתכן שיביא, ייתכן שיוביל, יוביל. אז הכוונה היא פוזיטיבית. כלומר, חברה שבאה ומיישמת הערכה מחדש, מגדילה את הרווח של עצמה. לא בהכרח, ובהרבה מקרים אתה תדפק מזה, אחי. כי אם השווי יורד, נדפקת חזק. ואם השווי עולה, אז אתה הולך לקרן, אחי. כמובן יש חריגים, אבל אי אפשר להגיד את זה. הגד שתיים. אז אחד דפוק, כי להגיד שבכל מקרה הרווח יעלה, לא נכון. בהרבה מקרים אם זה עולה, אתה רק נדפק, כי הפחת שלך גבוה. הגד שתיים. עשוי להביא לקיטון ברווח התפעולי. כן, המילה עשוי זה מצוין. למה? כי זה תלוי בנסיבות. אם היה הפסד או לא היה הפסד, האם יש עליית ערך או אין עליית ערך, תלוי בכל הנסיבות. אבל האם זה יכול להוביל לקיטון ברווח? כן. בעקבות עלייה בהוצאות הפחת, או בעקבות הכרה בהפסדים מירידת ערך. ומה לגבי הגד שלוש? לאט. אז רגע, אחד היה שגוי? כן. שתיים היה נכון? כן. והגד שלוש, יישום מודל הערכה מחדש, יש מצב שהוא יגדיל לי את ההון העצמי. ודאי, אם השווי עולה ועולה ועולה, אז זה ילך לרווח כולל אחר, אבל גם לקרן הון, וקרן הערכה מחדש היא אחד מהפריטים בהון העצמי. היא לא באמת עודפים, אבל היא הון עצמי פר אקסלנס. ולכן גם הגד שלוש נכון בהקשר הזה. התשובה הנכונה היא, כן, זה הרווח לפני מימון ומיסים. זהו, את זה באנגלית ירון קורא. ונגמר. אז בעצם את החלק המרכזי של השיעור וההקלטה אנחנו נעצור כאן. סיימנו הערכה מחדש בסיסית. אנחנו צריכים לדבר על ירידות ערך במודל העלות ועל רכיבים. חזרו על החומר, תראו מה קורה, תקבלו כפית חיזוקית של דוד, ואנחנו נתראה בשיעור הבא. תודה רבה לצופים בבית, תודה רבה לנוכחים באולפן, שיהיה לך יום טוב, יגאל היקר, ויום שקט, נטול בלאגן. שיטי.